ספר חדש בירושלים בתנ״ך 669. אני חייב להגיד שכששמעתי בהתחלה ניסיתי לחשוב אם זה בגימטריה או משהו, אבל תכף נקבל את ההסבר. כתבו אותו, חברו לכתיבה שלו שניים, שלמה צזנה שנמצא איתנו, שהוא גם עיתונאי וגם סופר. זה כבר ספר רביעי, נכון, על ירושלים, שלמה, אני צודק? טוב, נכון, אתה צודק. ואיתך הפעם גם הרב יצחק לוי, שהוא אחד מחוקרי ירושלים, והוא ממכללת הרצוג. ובעצם אתה בספר הזה, להבדיל מהספרים הקודמים שלך, שמשמשים אותי על אבנים בירושלים ומקומות לטייל בירושלים וכולי, הפעם אתה מנסה, אתה ויצחק מנסים להבין את, מה, מקור, מה העוצמה של ירושלים דרך ההזכורים שלה בתנ״ך. ומסתבר שמזכירים אותה 669 פעמים, אמת? בדיוק. אז מכאן ה-669, גילית לנו. זהו, הבנתי. נכון, זה לא יחידת החילוץ 669, זה מספר הפעמים שירושלים הופיעה בתנ״ך. ובאמת, כמו שאמרת, אנחנו חיפשנו, רצינו שתשובה לשאלה למה בעצם ירושלים כל כך דומיננטית בזהות של העם היהודי, ולמה היא כל כך מורכבת וחשובה, וזה מתחבר באמת לרעיון בשעה הקודמת שלכם, עם בני העדה האתיופית, בדיוק שאלו, וזכרו רק מילה אחת, ג'רוזלם, בעצם את המילה ירושלים, שהיא יותר חשובה בעצם מהארץ כולה, מציון, שגם שם התחיל, השם התחיל בעצם מירושלים, מהר ציון, מאותו הר הבית שמוכר לנו, וסביבו בעצם עם מבזק החדשות הבוקר על כל מה שקורה בירושלים, ואז המהות שלנו כאן. אבל תגיד שלמה, אתם אספתם 669 אזכורים, והם לא כמקשה אחת, אז באיזה הקשרים בעיקר היא מוזכרת? ככמיהה, כקדושה, כמה? אז זהו. ואם יש אזכורים מפתיעים כמובן. אחד הדברים המפתיעים שאני לא ידעתי ולמדתי מהספר, שבתורה היא מוזכרת רק פעמיים, נכון? או בכלל לא, סליחה. היא לא מוזכרת, היא לא מוזכרת בכלל לא, אבל יש שתי פעמים שאפשר להבין מזה. אבל שבתורה אין בכלל את המילה ירושלים. נכון. בעצם בתנ״ך עצמו היא מופיעה הרבה מאוד פעמים, אבל בתורה, בחמשת חומשי התורה, היא נמצאת רק ברמזים. בהתחלה היא מופיעה כשלם, מלכי צדק מלך שלם. בדיוק, המוטיב של צדק הוא המוטיב שקושר תמיד את ירושלים. אבל זה בעצם... וגם בינינו, גם האזכור השני, כתבתי לי פה על הר המוריה, זה רמז. בקיצור, בתורה ירושלים לא נמצאת בכלל. כן, אבל ירושלים, הרי זה בדיוק האחות השני שמתחיל ומתקדם עם השנים. ירושלים היא... עיר שלבסוף בעצם בא מתקיים את ההבטחה האלוהית לאברהם. כשאברהם עוד מקבל את הדין ומתחיל את הקשר עם אלוהים, שם מתחיל הקשר. והקשר הזה מתממש רק 400 שנים אחרי שבני ישראל נכנסים לארץ. גם בעצם בהתחלה בספר יהושע מדובר על ירושלים כיבוס, על עיר שהיא לא יהודית, ורק דוד המלך בעצם אחרי הרבה מאוד שנים, אחרי 400 שנים אחרי שיש את כיבוש הארץ, ירושלים הופכת לעיר יהודית, לעיר הבירה. הוא בעצם קובע את העיר הזאת, בונה שם את קובע את היסודות ששם ייבנה בית המקדש על הר הבית, ומשם כמו שאומרים הכל היסטוריה. תגיד, אם בברית הישנה מוזכר איקס פעמים, בברית החדשה אתה יודע להגיד או שאני מתקיל אותך? אם מוזכרת גם אני לא יודע את המספר, אני יכול להגיד לך שבקורה אני לא נמצאת, ירושלים גם הר המוריה לא נמצא, אבל בשני המקרים, גם בנצרות שהיא יותר קרובה באמת להכרה בזה שמדובר ב... בעצם הברית החדשה מדבר, היא חדשה בגלל שהברית הישנה מתחילותם זה התנ״ך. וגם האסלאם מדבר בעצם על יסודות שקשורים להר הבית. הרי ירושלים מקודשת גם למוסלמים, אמנם הרבה שנים אחרי שהתנ״ך נחתם, אבל ירושלים קדושה גם לאסלאם משלוש סיבות עיקריות, שהמרכזית ביניהם היא שמוחמד עלה מהר הבית, מאותו מקום מקודש ליהודים, ושם בעצם קיבל את מצוות התפילה וירד חזרה להנחיל אותם
מאמין. שלמה, מה הופתעת בספר הזה לגלות? הופתעתי מאוד מכך שזה, א', זו פעם ראשונה שממש קראתי את התנ"ך מההתחלה ועד... או, זה בדיוק מה שרציתי לשאול אותך, אז אמרתי, השארתי ככה לסוף, רציתי לשאול אותך שאלה שהיא ככה אולי טכנית ובשולי הדברים, אך מסקרנת. ממש עברת וחיפשת ביד את האזכורים אחד אחרי השני, אספת אותם אחד לאחד? היום בעולם הטכנולוגיה המתקדמת... ברור שזה היה סאבטקסט של השאלה, כן. כן, אפשר היה להיכנס... העורכת רצה לדעת אם צריכים לתת עכשיו 10 שעות תשלום או רק שעה היית צריך. תראה, השאלה שלה היא שאלה שגם אותי בתור עיתונאי בתך מאוד מאוד העסיקה ומאוד מאוד תשכלה, כי בעצם אין קובץ אחד של כל התנ"ך. גם באינטרנט שמשם בעצם... גם בפרויקט השו"ת, כל הדברים האלה, הפרויקטים האלה שיש השו"ת ו... נכון, זה מחולק בגלל שזה קובץ מאוד מאוד גדול וארוך, הוא מחולק לפרקים. ואם אתה מחפש חיפוש של מילה, אז אתה צריך לעבור... הבעיה היא שירושלים הופיעה, אתם מציינים בספר, יש לה כל פעם שמות אחרים, נכון? השם ירושלים הופיע כמה פעמים מתוך ה-669 פעמים? לא, 669 פעמים זה השם ירושלים כמו שהוא מופיע. לא התייחסנו, זאת אומרת, לא מנינו את ה-70 השמות של ירושלים. זאת אומרת, ה-669 פעמים זה ירושלים בכתיב מלא או בכתיב חסר? ב-660 פעמים בתנ"ך מוזכרת ירושלים, היא בעצם כתובה בלי האות יוד לפני המם הסופית. ורק בכל 9 פעמים הנוספות היא כתובה או באימיוד או בהטיות, ירושלימה וכו'. זאת אומרת שברוב המקרים היא כתובה בכתיב חסר, אבל כולנו קוראים את זה ירושלים. ככה רק היום בעצם נוסף היו. טוב, שלמה, בהצלחה עם הספר. אתה ממשיך עוד לכתוב עוד ספרים על ירושלים? כי זה כבר הופך להיות על סדרת שלמה צזן על ירושלים. האמת שדי מציתי את הרעיונות, אבל... אפשר לספור עוד דברים, אתה יודע. האמת שלדעתי הברית החדשה, אני לא צוחק. זה מעניין מאוד אם האזכורים שם היא יותר או פחות או... שלמה, אתה ירושלמי שהיגר, לא? נכון. כבר לא בירושלים. מגלה לי סוד. אתה רואה מה זה? עכשיו אני לא מוכן לדבר איתך. חבל שלא ידעתי את זה לפני האייטם. אתה לא יליד הקטמונים וכאלה? לא זו אף זו, בוא אני אספר לך איפה הוא היום, אני יכולה? בטח שאת יכולה, אני נמצא בעיר שלך. נכון? לא נכון. אתה רואה? אבל כאן... אז אני רוצה להגיד לך משהו, אני סולח לך. להגר לחיפה זה עוד נסלח. להגר לתל אביב זה מבחינתי באמת אבון, כאילו. אבל כאן יש לי הערה מאוד חשובה שקשורה באמת לדבר הזה. גם מה שראינו לאורך כל ה... גם קשור לעם היהודי, ובעצם אימצתי את זה כלפיי גם בתובנה על עצמי. אני תמיד ראיתי את ירושלים ככתובת, כמקום שרוב חיי גרתי בו, ורוב שנותיי אני מכיר, עובד בו וכו'. אבל בשלב מסוים הבנתי שירושלים זה זהות, זה לא רק כתובת. וכזהות... אתה יכול לקחת אותה... הלו, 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 הלו. תרשה לי להגיד לך, כמי שמ-92 לא זז מהעיר הזאת, והילדים עד היום אומרים, אתה לא ירושלמי כי לא נולדתי שם, ירושלים זה קודם כל כתובת, אל תתחיל עכשיו, אין זה, אין ירושלים זה, יש גם ג'רוזלם במילאים קומות בארצות הברית. זה נשמע לי כמו מה שקוראים בשפה המשפטית של יובל, טיעונים לעונש. שלמה, שבת שלום, תודה רבה, מזל טוב לירושלים. 669, יום ירושלים שמח. והנה אנחנו נוסיף עוד כמה פעמים בשביל בפרסומות. סתם, לא אמיתי, אבל את יודעת מה עבר. תודה רבה. מיד חוזרים